מה אתה עושה? אנחנו נאחר. אה, באמת, כבר חשבתי על זה. עומר, מה אתה עושה? נו מה, בגלל שהחזיקו אותנו? עומר, אנחנו יכולים להספיק. נו, בא לנסוע. אין לי כוח לזה יותר. אז איחרתי, נו, אז מה קרה? בגלל זה לא ניסע, נו, נעלה על טיסה אחרי. אתה מבינה אותי, אין לי כוח לזה יותר. אני לא יכול ככה, ככה נחתום על הדירה? מה? מה זאת אומרת? אני לא מבינה, מה אתה אומר? שאנחנו נפרדים כאילו בגלל שאיחרתי? לא, לא בגלל שאיחרת. אבל אני צריך לחשוב טוב לפני שאנחנו עוברים לגור ביחד, בסדר? שאני הולך לעבודה, אז את בדיוק תבואי, ושאני חוזר מהעבודה, אז את תשני לפני. זה זמני, עומר, דיברנו על זה. לא, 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 אני אסביר לך מה זה זמני. זמני זה שמתכננים, אוקיי? שרוצים ללמוד, לא יודע, איכשהו שמתכננים להתקדם. זה זמני. מה אתה עושה? תקומי בגיל 30 ואתה רימי את הראש ותהי בקרגו הזה. טוב, בסדר. אוקיי? אוקיי, אני אעזוב את העבודה. אני אעזוב את העבודה. עומר, עומר, בוא ניסע לאלעד. אני לא רוצה לנסוע. אני לא רוצה לנסוע. עומר, אל תעזוב אותי. את לא, פשוט לא, את לא יכולה להיגרר ככה מיום ליום ליום, אי אפשר ככה. עומר, אני... אל תכעס עליי ככה. אבל את אומרת לי עכשיו מתי את עוזבת את העבודה. עכשיו. בסוף החודש. עכשיו או בסוף החודש? בסוף החודש. אוקיי. סוף החודש.